Shabbat shalom.
وما أشغيب إخازة بيوم فيكم قدلوا همونينو مفلعة تغتوشينو فيكم عدارة خوش بيتاني ممارة فيكم مفايفة فحصر تعيفة كل بيخال فيكم يسمحوا الشمائم ومنو مكفلايم ومنكم زرع زوتا سألو شك زوتا ومنكم يسمحوا الشمائم شوم وقف الشمائم منكم رجلك الهارت فيهم مبهور ومكارت ومنكم يسمح الرسيل ويسمح الهزريفيون ومنكم يتكلم بنوت يهودا תוליד בנים, יש לכם את זה בסידורים. שמע אלא להשתעה לא תלכו ימים עליה
אמן. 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 חזק וברוך. כן, הסבא היקר. אבי ברדה, בן אסתר. אבי ברדה, בן אסתר. והבן צרפתי. אלברט אברהם צרפתי, בן? עטיה. יעקב וחיפי בן דודי. יעקב, אה? חיפי. גם רונה כהן בן דניאלה, גם יש שם שיחות, אבל לא מצליח להכיר. שימו סטפן בן מוני, גאלה בשלום. שי שוקי מויאל. נכון? וגם שי שוקי מויאל בן חנה. חנה ויוסי טובה לבן זוהרה. שון בן? לא יודע. וגם? יוסי טובה לבן זוהרה. בן זוהרה. כל המנוחים. מאיר בן חביבה. כל המנוחים. נתן בחר, אליהו בחר. וגם? וגם השם הטוב מנחם סטי בן שמחה. וגם משה סטי בן שמחה. אהרון במזל. כל המנוחים עליהם השם. רוח השם תניחנה מבין הדת. אמן. וכל מיני סופים. רצינו, רוח השם תשאול בצורה חיים, להגיד כל כך משה לכם אותו ועידן. הוא אכל מסעית של קיפ קיפ. משה. ברוך אדוני, ברוך עולם ועד. אחור שמו. אמן. בצר לך ומצרוך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו כי אין רחום אדוני אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם אשר נשבע להם כי שאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים אני אהיה כדבר גדול הזה הוא הנשמע כמה הוא השמע כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי הוא הניסה הוא הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסעות באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזמן נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך אמת ברוך שמו ברוך שמו אמן אמן ברוך שמו מי שבנו לעבוד לנו רם סייבר כמו שבנו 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 טוב עידן בן קלודיה שם איתנו רפואה ברכה בשכה איתנו בריאות טובה פרנסה בשפע
שמור אותו ותמשוח את תמר בצמחה ואת כל המשפחה היקרה, שמחה התחתנה. להכיר אותה לבית קדוש בישראל בעזרת השם יתברך, שלום ראש העסקה של הנחל לשמור את הילדים הגרים. אתן לכם שאולות אתכם לדבר ולשמור את אחיך. יוסף, אירי, אמירה, שפע, ברכות לאב, בריאות שנה, כל הישורות, לשמור את כל המשפחה היקרה. ואת מאור וקנין וכל המשפחה שלו, כל המחות שבתוך וכן יהי רצון, נאמר אמן. שהוא נותן מתנת ידו ויש לו יד, יד חבל על הזמן. לעמוד, השם הטוב, אין פה מישהו עם חיוך שהוא בתוך ה... אתה הורית. כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. מן השמיים השמיעך את קולו ליסריך. יסריך. ועל הארץ הוראת את אישו. הראך את אישו הגדולה. ודבריו שמעת מתוך האש. ותחת כי אב את אבותיך. ויבחר בזרוע אחריו. ויציאך בפניו. וכוחו הגדול ממצרים. להוריש גויים גדולים ועצומים ממך, מפניך לאביך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה. וידעת היום אשר בוטה אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמים מעל ועל הארץ מתחת אין עוד. ושמעת את חוקיו ואת מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. אשר יתאב לך ולבניך אחריך. ולמען תאריך ימים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים ברך. אמת. ברוך הוא ושמו. ברוך הוא ושמו. אמן. אמן. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר בחר בלבים טובים ורצה בדברים הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני, הבורר בתורה ומושבתו ישראל עמו ולבירה נביאה צריכים. סוף הסיפה לנו, אדוני, אלוהים הגן ותאם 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 ותאם. על מה אנחנו רגעים מהספרו ונבוא אל הערי המצבר ונדמה שמעים אדוני אלוהינו הדמינו וישפו מראש כי חתנו לאדוני כבא אל השלום בין טוב לעד מרפא והנה עד ועתה דן נשמע נחרת עושב בכל בצהלות עבירה ורעשה על הארץ ויבואו ויכולו ארץ וימלאו העיר וישבה כי הנני משלח בכם נחשים צפים צפים רועים אשר אין להם לנחש ולשחרור אתכם לאום אדוני ובלהגיעתי עלי יגון ערי לבי דבר הנה כל שברת בת עמי ואת מחכים על הדוהר ידונה אין בציון עם מלכה ואין בה מהדוהר יחסו לי בפסליהם ובניהם לך עבר קצי הקלה קי אנחנו לבה ראשנו על שעבר בת עמי ושעברני כדרכי שם החזקני עצרי אין בגלעד אין רופא ואין שם כי מדוע לא על דר ארוכת בת עמי בת עמי מי תן ראשי מים ועיני מקור דמעה
ובכי יומם ולילה אתחל אליהם עמי מתנני מבדבר מלון ואוכחים ואחזבה את עמי אלך והלכה מאיתם כי כולם מענפים ועצת בבוגדים וידחו את לשונם כשתם שקר ולא לאמונה נגברו ארץ כי מרעת אל ויצאו אותי לא יראו לאו אדוני ישמרו השמרו ועל כל אח אל תרידו כי כל אח עקוב יעקב וכל רחל הולך וישמרו יתהלכו באמת לא ידברו למדו לשונה מדבר שקר העבר נלבו שבצלך בתוך מרמה ומרמה מענו רעת אותי נאום אדוני לכן כה אמר אדוני צבאות הנני צורפם ובחנתם כי איך יעשה כאלה בתמי חטא שחורות ולשונם מרמה דבר בפי לשלום ואת רעהו ידבר ובקרו ישים ערבו ערבו העלה ללא הפקד פעם נאום אדוני אם בגוי אשר כזה לא תתנחם נפי על הערים עשה בכי ונבר על נרות נדבר פינה כי נצטו מבלי איש עובר ולא שמעו כל מפני מעוף השמיים על בכי ועד אמן הלכו הלכו ונתתי את ירושלם לגולם לעול התנות ואת ערי יהודה אתן שלמה ובלי יושב מי האיש החכם ויבין את זאת ואשר דיבר פי אדוני אליו הידידה על מה אבטח הארץ נצטה כמדבר מבלי עובר היום אומר אדוני על עזם מתורתי אשר נתתי לפניהם לא שמעו בקולי ולא הלכו בה וילכו אחרי שרירות ליבם לאחר חברם אשר למדו עבדם לכן הוא אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל אני מאקרים את העם הזה ואנה ושכותם מראש ויפצו כאן מגויים אשר לא ידעו המה ואובתם ושלכם לאחרים את החרב עד כנות יודם כה אמר אדוני צבאות התבוננו וקראו למקונם דבו אינו אל החוכמות הלכו דבו אינו ותמרנו ותפנה עלינו כתרק ויותר ונדלנו כמעט ואף אמרו ילדו בים כי כל הנה שמע מציאות איך נפשות בינינו ושינו לא כי עזבנו הארץ כי ישלחונו משלחותינו כי שמע לנשים דבר אולי ותיקח אותם דבר פיו ולמתנו ונותן להם וישר אתה כנת כי עלה מוות בחלונים מה בארונינו להחריד הון עליו מחוץ בקורים מרחובות ובכל אומת בני נפלה נבלת אדם כדומן על פני השדה וכעמיר מאחורי הקצור בן מאסף כה אמר אדוני יתעלל חכם ברובתו ועל גבל גיבו בדורתו אל תתעלל עשיר מחשבו כי אם בזאת יתעלל המתעלל חשבו של הדור כי אני אדוני עושה חסד במשפט וצדקה וצדקה בארץ כי באלך חפצתי נאום אדוני קולנו אדוני צבאות שמו גדול ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות אל הנאמן האומר ועושה והמדבר ומקיים בכל דבריו אמת והצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים בדבריך ודבר אחד בדבריך אחור לא ישוב וכם כי אל מלך נאמן ויחמן אתה ברוך אתה אדוני אל הנאמן בכל דבריו ורחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע ותשמח במהרה בימינו ברוך אתה אדוני ושמח בסיום בבנייניה ובניה שמחנו אדוני אלוהינו ואליהון נביא עבדך ובכל בית דוד משיח ובמהרה יבוא ויגל אל בנו על כיסאו לשחרר ולא ינחלנו עוד אחרים ויתקם עודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יקבל אהון העולם ברוך אתה אדוני מגן דוד יתגדל ויתקדש שמר הבא ועל דבר כירותי אבי אבי חורתי לצמח ובני מקרים אשריכם אמן היכון וביום יכון וחד לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרים ואימו אמן אמן שמר הבא מברך לעולם מאמן ביה ברך לעולם מאמן ביה
יתברך, ושתבח בתפאר, ותרומה, ותעשה, ותעזר, ותעלה, ותעלת שמי תקושה, ואיכו. אמן. אלא מן כל ברכתה, שירתה, תשורתה, ונחמתה, אדם, על בעל מה, ואימו, אמן. אמן. אמן, מורדיך עליו השלום, מנחם שתי בן שמחה, וגם השמתו משה שתי בן שמחה, וגם אבי עליו השלום יצחק בחר בן זימבול, וכל המנוחים עליהם השלום. בסדר בן שרה, כל הנבדרים, גם? רמי בן מחיסר, רוח השם, אני חיינה מגנב. אמן. כן, בכל בני עשר שומעים עליך, עמי זה עושים לעשות נאמר בשלום, בצורה חיים ולהביא, כמו שם הולכים להשם. שאלה ונוחות נעשה השכבה למסגן גם? נו, באמת פלומה ודבורה יושב שם, תראה שלום, כיום פקידתה רוח השם וגם? חגרתם אותו? וגם? יש עוד אנשים שאתם רוצים להזכיר? נשים? אנה, רחל בבילה טוב, מזכירים קצת את המנוחים, גם שנפטרו וגם לא בהזכרה, ביום תשעה באב, לכן הזכרנו. כן, יום טוב בסבטלנה. יום טוב בסבטלנה, גמול במזל טוב. כן. אני הזכרתי את זה, דיברת על המזכירה. מה עוד? מי עוד? כן, הסבא היקר של משפחת פלס. רבי עמרם פלס בן חסידה. שמה? אז נתו בהתחלה. מואל בן מרים. עופר בן דונה. דוד בן רחל. דוד בן רחל. זבולון בן רחל. זבולון בן רחל. זבולון בן רחל. דוד ברדה. דוד ברדה עליו השלום. לפני 2000 שנה. רוח השם. יעקב בן מרים. יעקב בן מרים. כל הנפטרים עליהם השם. רוח השם, תניחן המרים. אמן. שלום שלום בן. חנה. חנה. יסוף קסטוריאן בן וידה. ניסים קסטוריאן בן וידה. שגם? אמן. ולהבדיל כולכם ברוך השם בעבדנו עושה וכל פעם שמותו בעל המצווה החשוב רבי עובדיה סטי מזכה הרבים בן חנה שהשם יתן לו ברכה והצלחה אמן בריאות טובה יעלה אותו מעלה מעלה ובריאות התורה הקדושה יעלה אותו מעלה מעלה בסולם של של נו של סזר יתן לו בריאות טובה אמן פרנסה טובה כל הישועות אמן אמן זכו ברוך זכו אי חזדך, אדוני, עלינו כעת שאיכלנו לך שאושר ותכות אלינו חסד על השם שכחת השם שאתה אדוני נוהבתי לידי דבר מוכן אין להמלך אברכה שאימך לנו בכל ובחקה ואני יודע שאימך לנו בגדול אדוני מולי אלמאות ובידולת מחקר דור לדור שבח מעשיך וגבורתך גדלתך כבודותך ומפותיך שיחה איזה דמותך למה גדולתך ספרן הזה חרב דומך יביאו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ירחפיים ורדוך עשה טוב אדוני לכל ברחמה וכל מעשה ודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך עמה וגבורתך ידברו לא הודיע לבני האדם, דיברות אב וחבורות אדם, מלכותו מלכותך מלכות בעולמים שאלתך בכל עבודה עושה, ממך אדוני לכל המפלים באיזו, כיף לך הגופים, ונכון לך יסברו אתה נותן להם תוכלם ואיתו פותח, הייתי עדיך מזביע, לכל חי רצון צדיק אדוני, בכל דרכה וחסיד בכל מסב קרוב אדוני, לכל גבורה וכל שיקרו באמת רצון יראה וסבל שבעתה משמעו ישים שומר אדוני את כל אוהבה ואת כל השם שמין תלת אדוני דבר הפי ויברך כל בשר, שם קדשו ולא עומד ואנחנו נברכים, אתה בת עולם הלילה ובא לציון, ואתה קדוש, יושבת אל ישראל, קרא זה אל זה ואמר קדוש. קדוש, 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 אדוני צבאות כבודו, צבאותו. אדוני, למלוך עולם ועד. אדוני לברם, סבי שלא עובדנו שמורה הזאת עליהם לעשר עכשיו עובדנו רבה חבר לבם, אחר וכבר אדם רבה לחבר רבה חבר רבה לידי השחית ירבה לשיב בינתנו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו יפתח ליבנו בתורתו וישים בלבנו אהבתו ויראתו לעשות רצונו לעובדו ולעשותנו למען נראה להרג ולנו לעת לבעל עצמו כלך אדוני אלוהינו ועובדנו שישמור כל כך ומצוותיך בעולם הזה אמן ונזכה ונחיה ונרש תורה ובכלל חיי העולם הבא אמן למען יזם חרחבות ולא ידום
אדוני אלוהי, למה שקדנה חבס למעשית כה הקדיש לך ודיר? ככה בכל ידעי שמח הגילה עזבת את ראשיך אדוני, אדוני אדוני נמדתי שמחה בכל הסיסקו בים מסורכם. כל המאחלים לאדוני. כל המאחלים לאדוני יתגדל ויתקדש שמי רבם. אמן. אמן. היכון ובכון וחיית לכל בית ישראל והרלה ובזמן קריב עמו אמן. אמן. יהא שם רבא מברך לעולם ולעלמי עלמי יתברך ושתבח ותפארו ותאמר מצוות הדר ותעלה ותעלה שמי לקודשה ורחום אמן אמן כל ברכתה שחתה שבחתה וחמת אדם ירם בעלמה אבימו אמן אמן תתקבל צלותנו ובערותנו וצלותנו ותאמר תאכל בצל כתאמר ותאמר שמי עבר אבימו אמן אמן כשלם הרבא משמי החיים וסבא בשואה ונחמה ראשי זבר ופוע גאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה וכל עמו ישראל ואימו אמן אמן טוב, סמי שמואל בן איבט עזרת השם רבי דוד בן גרס השפע ברכה והצלחה בריאות טובה הרבה אמן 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 קדושה אמן את אשתך קרין בת מריאן הילדים שמעון יוחאי דשן ודוד ודניאל ואבת שיראל אבת שיראל ובת השם ברך ואח לירן בן איבט בכל השאלה ואנת בת איבט בכל השאלה בכל השאלה וגם בן היהו שאנחנו עובדים אותו מאוד אין להם ברכה והצלחה אמן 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 קדושה בריאות, נחת, שמחה, פרנסה טובה בכל הישוב, אבא שלו ישוע וכל המשפחה היקרה. רפואה וחיים בשורות טובות. אמן. ברכו בו שפע, ברכו בזכות ספר התורה, וכן ירצה לומר אמן. אמן. חזק וברוך. שלכם, יעללו. שיעולנו שיר ציון שיעולנו שיר ציון שמחה שיעולנו שיר ציון שיעולנו שיר ציון שיעולנו שיר ציון אם אשכח ירושלים אשכח ימיני לדבק לשוני לחכים לא אזכר לכם לא עלי את ירושלים על ראש שמחתי זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים אמרו ארו ארו עד היסוד בת בבל השדודה אשר שיכולם לך ידגים מולך שגם עלתנו אשריך שיוחז וניבסת על עלייך לעשה לבית יעקב לגוב הנחה בורה אדוני גאולה וכל המיוחד שמל איש ושם אלוהב ואנחנו אלה ושם אדוני אלוהינו לא עמד יהי אדוני אלוהינו אמנו כאשר אמרו אותנו על יעזבינו ואת ישנו לתת לרבינו לבין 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 לתת שיתן לדעת לכם אדוני אלוהים ועולה לתת לכם שאתם מדברים שמיים ושחדו מסלב ועולה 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 משבת לקודש, אשר שיעור לבים אמרו לדוכן, גם נצח על הגידית להסף, הרנינו לאלוהים ועוזנו, הרי וליעקב. סוז אם ראה אותו דופינו עולה, ממנה ולתגעו בחודש וכבר בקצת אל חגנו, בחוק ישראל ומשפט ליעקב, לדוד יוסף סמו, בצד לא עולה לתנצה מספר די ידעתי, שמע, סירות עם שאלת נצא ושכמו, כפיו מידוד את הרב, אורנה, בתעקרות הבחד הצקה, אני חווה סתר רם, כפון פענו מריב הסלע, שמה, מי והיד הבאס, ישראל תשמע לי לא יהיה לך אל זר, לא תפחד לך אנוכי, אדוני אלוהיך מלך המלך המלך הרחב פיך והמלאהו אשר לא שמע מי לכל ישראל לא אבל ישראל ואשר לך בשירות דיבם איך הוא אמרת אתם לא מי שומע לי ישראל בדרך כלל איך הוא אם אתה אויב והם הכניע ועצר עם השיר ידים יצנה אדוני איך הכי שולו והיא הייתם לעולם וכלם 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 הושיענו אדוני אלוהינו לקבצנו והצילנו הגויים צילנו נגיד לזה שימו שם שמה ואתה יבואו אדוני אלוהינו יסל מן העולם ועד עולם ומה כולם אמנה ללויה ברוך אדוני אלוהינו שמונה לירושלים ללויה ברוך אדוני אלוהינו ללויה ישראל שם קודם ודובר ושם קודם ולויה מלך עוד את כל הארץ אמן ו... אמן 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 אמן, יש מרבה מבורך לעולם, לעלמי עלמי יתברך. אמן. אמן. שלום לשמור סבא, לשואה, לחפה, לשבר, פועל, מולה, לסבר, לחפה.
ועל כל עמו ישראל. אמן. אמן. ביחד תהיה. היום יהיה ביחד. שתי הלכות יהיה ביחד. סייעתא דשמיא בדין ברכת שעשה לי כל צורכי. נחלקו הפוסקים אם יש לברך ברכה זו בתשעה באב וביום הכיפורים. האם כן לברך את ברכת שעשה לי כל צורכי או לא לברך ביום תשעה באב? ורוב הפוסקים הראשונים והאחרונים הסכימו שיש לברך ברכה זו ואכן מברכים אותה. וכן המנהג אצל רבנים וגדולים. נוהגים שלא להכין בתשעה באב צורכי סעודה לצורך סעודת מוצא תשעה באב עד לאחר חצות היום. מחצות היום ואילך התירו בדבר ואפשרי. מנהג כשר שלא לאכול בשר ולא לשתות יין בליל עשירי ויום עשירי. כל אחד יעשה כמנהגו. משחרב בית המקדש תקנו חכמים שבאותו הדור שאין לבנות בית המסויד ומקויר כבניין המלכים, אלא כשמסייד בסיד משאיר אמה על אמה בלא סיד כנגד פתח הבית זכר לחורבן. אז תראו בהרבה מקומות שמקפידים בדבר הזה ושומעים על הנוהג הזה, תראו שבכניסת הבית שלהם, אפילו מבחוץ או מבפנים, משאירים איזו חתיכה קטנה שבה הם לא מסיידים, לא שום דבר, ואפילו יש כאלה גם שמסטטים את זה קצת על הזה. כידוע, נחרב את המקדש בעוון שנאת חינם ולשון הרע, ואין הוא נבנה מחדש עד שלא יתוקן חטא זה. הרי מי ששומר לשונו מרע, הוא נוטל חלק בבניין בית המקדש, וכאילו הוא בנה אחיו לחובות וירושלים. כשם ששכר תלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות כולם, אדם שלומד תורה הוא בעצם נחשב כאילו קיים את כל התורה, כמו שכתוב בתלמוד תורה כנגד כולם, כך עונשו של לשון הרע שקול כנגד כל העוונות. שאם אדם עובר על לשון הרע כאילו עבר את כל העוונות שאדם נכשל בהם. עתיד הקדוש ברוך הוא אומר הזוהר הקדוש להקים את כנסת ישראל מן העפר, כמו שנאמר בהביאותם אל הר קודשי ושמחתים בבית
תפילתי, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא ברכו בשורות טובות. מעביר עזר, מעביר חנינה, תלמידי חכמים, רבי שלום בעולם שנאמר, כל בנה יחלים עוד אדוני, ברוך שלום בנה יחד, יקרה בנה יחד, ברוך שלום בכלב, שלווה באמן, עושייך למען החי וראה יד, אז מנה יחלנו מחמד, אמן, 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 אמן. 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 זענו כל עמו ישראל ואמרו אמן. שיהיה שלום ואומר רחמיו יעשה שלום עלינו. כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. ברוך אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. מי שיכול. האזינו. כן, תהיו להשם. חבר'ה, כל מי שלא הולך לממש מיצר, שישאר איתנו. שבוא משיח, זה יהיה מותר. תודה, תודה רבה. נתפילה. רב, שואלים למה מניחים תפילים בשחרית, לפי איזה מנהג? ירושלים. מנהג ירושלים, מניחים תפילים בשחרית. הרבה אנשים שאלו למה מניחים תפילים בבוקר, בשחרית, ולא במנחה. מנהג הספרדים להניח למנחה. אה, ספרד לפי הספרד? ספרדים, יוצא מרוקו, נניח. כן, אבל... הרב עובדיה... הרב עובדיה, כן, תיקן.